I'm אתה winning. חכה, חכה. יאללה, תעגל ל-900. דוטיס. תעגל שם. עידן, קנית? מה מצחיק? לא הבנתי. מה? די, זה מצחיק ירין, אני לא יכול. מה הוא אמר? הוא ירין, קטני. מה הוא תעגל אמר? 900. מה הוא רוצה? מה עידן, הוא אמר? הוא אמר לך תעגל 900. נו, מה הבעיה? הוא אמר לך תעגל 900. לא הבנתי, מה הבעיה? מה יש לו? תראה איך הוא מוגבל, עזוב. לא, אתה מזמין ירין? איך הוא כן, רוצה הזמנתי. שתבזבז עוד כסף? מה קשור? רציתי איך הוא שיקבל רוצה טוטי. שתבזבז עוד כסף? אני נכון. יודע, אחי, על זה אני חושב. מה קשור? אני רציתי שתקבל טוטי. כואב לי הצלעות, כואב לי הצד. דוד. יאללה, תחכה. יצא לי, נמצא לו נזלת, אחי. יצא לי נוד. גלעד אוטיסט. לא יודעים חרא? יצא לי נוד. אני אוטיסטי, יצא לי נוד. נוח. אלון, אתה לא מבין היום איך התפוצצתי מצחוק. בבקשה, די. אני התקפה לא יכול צחוק. לנשום. לא יכול לנשום. תתעלף, יא הומו. יואו, אלוהים. יצא לי נוד. תגיד או, לשם עוד. אני לא מבין מה שזה מצחיק. אוי, עשו דבולה בידי. טה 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 טה. גם מצחיק לי הציניות שהוא אמר לך. תרד אוטיסט, הציניות, דבר הוא הציניות משתיק. שהוא אמר לך את זה קרא אותי. הוא משתיק מהאיקון. עם הצחוק הזה שלו. הוא משתיק עוד לפני, אתה מבין את אוטיסט? אני? כן. אתה מדבר והוא משתיק. אני לא משתיק. אתה כבר מוכן.